אז אנחנו ממשיכים פה בסולם אחד המלך, זה בעמוד 186 הגענו לפה, לסעיף סמכבר והפתיחה לחוכמת הקבלה. אנחנו מדברים על צמצום ב', צמצום ב', אמרנו הנקודות עשר הם התפשטו למטה מהטבור עד למעלה מנקודת העולם הזה, והנקודות השג זה קומת הנקודות שיצא מביטוש אור מקיף שבטש באור הפנימי של פרצוף השג. פרצוף השג היה עוביות ג' ב', ולכן הנקודות השג הם בעוביות ב' א', ואז הם הבינו שהם בתכונת השפעה, לכן הם יכולים להתפשט למטה מטבור, והם ירדו למטה מטבור, ושם קרה הצמצום ב', דהיינו זת דבינה דגוף, שזה זת שתפארת, ונהים אלה כלים ששייך בהם קבלה, ולכן הם מתערבבו ברצונות שיש למטה מטבור דאק. למטה מטבור דאק יש לנו את הבחינה ד', ויש לנו רשימות של ד' ג', לאחר שה הסילוק של קומת פרצוף גולגלתא ישירו שם רשימות ד' ג', ואלה רצונות גדולים והם ראו את התענוגים הגדולים שיש ברצונות הללו, ולכן נכנס בהם גם כן המחשבה והרצון ליהנות מאותם תענוגים. עצם הרצון להמשיך אור על מנת ליהנות, אז זה חל הצמצום א'. צמצום א' היה לה בחינת ד' על מלכות שהיא רוצה לקבל על מנת ליהנות, ממילא כולם נכנסו תחת העניין הזה של הצמצום, לכן הם הוכשכו, וזה נקרא שמלכות של עולם הזה עלתה לנקודת עולם הבא, עלתה לבינה דגופה. בינה דגופה נקרא נקודת עולם הבא. זה נקרא שהמלכות עכשיו באה וחצתה את המדרגה של ספירת התפארת או בינה דגוף, תפארת זה לבינה דגוף, חצתה את המדרגה, ואז נשארו כלי השפעה במדרגה וכלי הקבלה מחוץ למדרגה. זה צמצום ב', ואנחנו ממשיכים לדבר על צמצום ב'. אז הוא אומר בעוד סמך ו', והנה תכף בעת הצמצום, דהיינו בעת עליית המלכות לבינה, עוד מטרם העלאת מן, עליית מן והזיווג שנשא בניק ועיניים דאק, גרם זה שהתחלק פרצוף הנקודות עשג דאק לדלת חנוכות. זאת אומרת, בזמן הצמצום שאתה המלכות, אמרנו מלכות נקודת העולם הזה עלתה לבינה נקודת העולם הבא, מה זה נקרא שמלכות עלתה? עצם זה שמנקודת הצמצום ומטה נשלטים על ידי תכונת המלכות, זה נקרא שמלכות עלתה לשם. אין לנו עלייה גשמית פה כמובן, הרצם שהם התערבבו ברצונות של הקבלה, הם קיבלו לעצמם את תכונת המלכות, זה נקרא שמלכות עלתה למקום הבינה. וזה גרם שפרצוף נקודות השג הוא התחלק לארבע חלוקות. אז תראו רגע, בעמוד 191 פה בהוצאה הזאת, יש פה סרטוט של החלוקות, יותר קל ככה, סרטוט מספר 3. אז כמו שאנחנו רואים פה, יש לנו את כלי ההשפעה. כל מה שמדובר פה בסרטוט, כמו שאתם רואים, זה מתחת לטבור דאק, מתחת לטבור דסג. עכשיו, הטבלה הימנית זה קומת הנקודות שהתפשטה למטה מטבור דאק. אז כמו שאנחנו רואים, כלי ההשפעה, חוכמה, בינה ודעת, חסד, גבורה, ושליש עליון של תפארת, שזה גר דבינה, אז הם נמצאים במדרגה, הם לא יצאו מחוץ למדרגה. והפרסה, המקום שהמלכות בעצם באה ועשתה את החצייה של המדרגה, שזה נקרא גם חזה, אז כמו שאנחנו רואים, זה נעשה בתפארת שזה בינה דגוף, כמו שרואים שרשום בצד ימין, ובגלל זה יצא לנו שבית שלישים תחתונים של בינה דגוף הם יצאו מחוץ למדרגה, ולאחר מכן רואים שנהי מחוץ למדרגה ומלכות מחוץ למדרגה.
אז כנגד זה נוצר לנו מקום של ארבע עולמות, שתכף נסביר את זה. כמו שאנחנו רואים, כנגד כלי ההשפעה, ששם לא חל הצמצום, יש לנו את מקום עולם האצילות, שם יצא עולם האצילות היא קדושה, כנגד בית שלישים תחתונים של תפארת, שם זה מקום עולם הבריאה, כנגד נהי של הנקודות זה מקום עולם היצירה, וכנגד המלכות זה מקום עולם העשייה. זה המיקום של העולמות, ותשתמשו בסרטוט הזה, ונראה את זה עכשיו פה אצלנו, בסעיף סנורדם. אז אם כן, אמרנו שזה גרם שהתחלקו הנקודות ישראל לארבע חלוקות. א', ככה בחגת עד החזה שלו, כלומר עד החזה של התפארת, זה קטע חומה בינה חסד גבורה ותפארת עד מקום החזה, הנבחנים למקום אצילות. ב', זה בית שלישי תפארת, שמחזו למד עצום התפארת, שנעשה למקום בריאה. ג', זה ג' ספירות נהי שלו, שנעשה למקום עולם היצירה. ומה זאת אומרת נהי שלו? נהי של התפארת. הרי תפארת הוא כולל חסד גבורה, תפארת נצחות יסוד. ותפארת עצמה, שם היה צמצום. והנהי זה כנגד מקום עולם היצירה. והמלכות שבו, שהוא נעשה למקום עולם העשייה. אז נראה רגע בהערה קוף סמך ו'. מה זה נקרא מקום? מה זה נקרא שנעשה מקום? הרי פה לא מדובר בדבר גשמי, נכון? אז מה זה נקרא שנעשה מקום? המושג מקום פירושו חיסרון ומקום לתיקונים. כמו שאתה אומר, יש מקום לשפר את המצב, יש מקום לתקן את הדברים הללו. מקום לתיקונים. שבגלל שנוצר חיסרון, צריך לעשות תיקונים כדי להשלים את החיסרון. בעניין ד' חלוקות לד' מקומות בנקודה דסג, הכוונה ד' מיני חיסרון, או ד' מיני חסרונות שנעשו בכלים דפרצוף הנקודות דסג. ד' מיני חסרונות שנעשו בכלים של הפרצוף של נקודה דסג, בגלל צמצום ב' והסתלקות האור. וכל מה שלמדת מן הפרסה הוא בבחינת מקבל על מנת לקבל. ולכן אינו ראוי לשום התפשטות אור דקדושה. ורק לאחר תיקונים שונים יכולים להתפשט שם ג' עולמות בריאה, יצירה ועשייה של קדושה. ולכן מטעם אנחנו אומרים שיש שם מקום, מקום עולם הבריאה, מקום עולם היצירה, מקום עולם עשייה, על ידי תיקונים שיהיו בהמשך, אז התפשטו שם העולמות הללו של קדושה. משל הדבר, לפעמים בונים בניין כדי שיהיה תלמוד תורה והוא יקלוט תלמידים בעתיד. זה נבחן שמכינים מקום ללימוד תורה. כמו כן, על ידי צמצום בית נוצר מקום לדלת עולמות הביאה. זאת אומרת שהכוונה, אתה מכין מקום ללימוד תורה, אתה לא מתכוון דווקא למקום הגשמי, אלא אתה מתכוון שיהיה פה אפשרות של לימוד תורה, יכולת של לימוד תורה, נכון? יש חיסרון של לימוד תורה, ואתה רוצה שתהיה יכולת של לימוד תורה. אותו דבר פה, יש לנו אם כן ארבע מקומות, ארבע מיני חסרונות, ארבע סוגים של חסרונות, על פי רמת האוויות והרצונות של כל מדרגה בפני עצמה. אז כל מדרגה לפי גודל הרצון שלה היא יצרה חיסרון במדרגה מסוימת. מובן? יש שאלות פה? עוד נדבר על זה. אז אמרנו אם כן שיש לנו כתר, חוכמה, כתר זה חוכמה, בינה, חסד, גבורה וחצי תפארת, מקום אצילות. בית שלישי תפארת התחתונים, מקום בריאה. נהי זה מקום יצירה. ומלכות מקום עשייה. הערה קוסמכת. כתוצאה מצמצום בית נוצרו שני דברים. דבר ראשון, נעשה רווח של ירחים השם גבוליך. זאת אומרת, יש פה איזה רווח
שמקום הקדושה יתרחב ויתפשט עד הפרסה. לפני זה שום דבר של קדושה לא יכל לרדת מתחת לטבור, כי היה חשש שהוא ייכשל ברצונו של קבלה. עכשיו מקום הקדושה הוא יתרחב, הוא יתפשט עד הפרסה. עד הפרסה אין חשש שמי שיהיה שם הוא ירצה לקבל על מנת להנות. זה נקרא שמקום הקדושה הוא רחב. זה רווח שהרווחנו מצמצום ב'. מצד שני נעשה הפסד. כי לפני צמצום ב' היה אור דחסדים בהערת חוכמה מהטבור דאק עד ממעל לנקודה דעולם הזה. מה היה לנו מטבור דאק? תראו את זה בסרטון 191, אמרו 191, מהטבור דאק, מהטבור של הסג, שזה אמצע המדרגה, עד ממעל לנקודת עולם הזה. אנחנו משתמשים במושג ממעל לנקודה הזה, כי נקודה של עולם הזה, המשמעות שלה זה עצם המלכות, שהיא רוצה להשתמש ברצון לקבל על מנת ליהנות, על מנת לקבל. לכן, כשאנחנו מדברים על סיום רגלי הקדושה, הוא צריך להיות ממעל הנקודת עולם הזה. הוא לא יכול להכיל את הנקודת עולם הזה, מובן? כי נקודת עולם הזה זה תומה. נקודת עולם הזה זה רצון לקבל על מנת ליהנות. אנחנו מדברים פה מבחינה רוחנית, לא מדברים על העולם הזה הגשמי עכשיו. זה מושג של נקודת עולם הזה. אז ממילא אנחנו אומרים לפני צמצום ב', אז לא הייתה התפשטות מתחת לטבור דאק. איזה ראינו? כן, אנחנו נראה קוף סמכת. אז אבל עכשיו, מצד שני, אבל כן היה שם אור שעיר, נכון? הרי אנחנו זוכרים שהאור מפרצוף גולגלתא הסתלק, נכון? ובעצם המלכות שעומדת, מלכות דתוך, היא המלכות שעומדת בטבור. אמרה, אני עושה סוף וסיום. אני לא מוכנה שהאור יתפשט ממני ולמטה. למה היא לא מוכנה? כי היא מפחדת לקבל את האור על מנת ליהנות. ולכן, אחרי שהאור הפנימי נכנס בתוך המדרגה, אומרת המלכות דתוך, אני לא מוכנה לקבל אור, ושאר האור יהיה אור מקיף. נכון? שאר האור הוא מבחינת אור מקיף. אני רואה שאני צריך להזכיר לכם. אז בזה עצם ההתגברות, איזה אור מאיר בה? איזה אור מאיר מתחת לטבור, מתחת למלכות דתוך? איזה אור מאיר? אור דחסדים. כל התגברות מוליד אור דחסדים. זה השפעה, התגברות זה השפעה, זה נקרא חסדים, אור דחסדים. אבל היא דחתה את האור דחוכמה. אז אמרנו, כיוון שהיא גם דוחה את אור דחוכמה, משהו ענה יש לה אור דחוכמה, זה נקרא הערת חוכמה, כמו הערה שנשלחת מרחוק. זה לא עצם האור, זו הערה, אבל זה תענוג ששייך לחוכמה. זה כבר תענוג כלשהו ששייך למטרת הבריאה. אז לכן מתחת לטבור דאק מאיר אור דחסדים בהערת חוכמה, זה מה שמאיר. ואילו לאחר צמצום ב' נעשה חושך מתחת לפרסה. פה אנחנו רואים את החזה, נקודת החזה הפרסה, מתחת לזה הכל חושך. לפני זה, למטה מזה, היה אור דחסדים בהערת חוכמה, עכשיו זה נהיה חושך. אז יש לנו רווח שעד החזה הוא חב גבול הקדושה, אין חשש שמדרגה שתתפשט שם תרצה לקבל על מנת ליהנות. מצד שני יש לנו הפסד, שמתחת לחזה נהיה חשוך. החסדים בהרת חוכמה, גם זה הסתלק. זה א', ב', לפני צמצום ב', היה ניתן לקבל את אור גדלות השם בעל מנת להשפיע. אמרנו, היה אפשר לקבל. כן. תוך המדרגה, מה היא עושה, איך היא מקבלת את האור? היא מקבלת אותו על מנת להשפיע. אז היה אפשרות כזאת, הייתה אפשרות כזאת. ואילו לאחר צמצום ב', לא ניתן לקבל את אור החוכמה כלל, גם בעל מנת להשפיע. למה? כי מה שכלי המדרגה, הקבלה היא מחוץ למדרגה. כלי הקבלה, מה שאנחנו רואים פה מחזה ולמטה, למה חל עליהם הצמצום? יהושע, כן. למה חל עליהם הצמצום?
על אותם הכלים שנחזה בלמטה. כי יש להם שייכות לקבלה. אומנם אנחנו מדברים פה על זד דבינה, אבל זד דבינה זה שורשים של הזון. ושורשים של הזון, אמא רוצה לקבל על מנת לאחל את הבנים. אז אפילו שהיא לא רוצה לעצמה, אבל בשביל זה שהיא רוצה עבור אחרים, יש לה הנאה בקבלה. לכן הם הושפעו מהרצונות של הקבלה, לכן הם הצטמצמו. אז כל הכלים הללו שיש להם איזושהי שייכות לקבלה, הם יצאו מחוץ למדרגה, הם מוכשכו, אור לא מאיר בהם, נכון? אז יוצא מכאן שלאחר צמצום ב', אי אפשר לקבל על מנת להשפיע את אור החוכמה. כי אם אין כלי קבלה במדרגה, אור החוכמה לא יכול להאיר, על פי ערך הופכי בין כלים לאורות. מה זה אומר ערך הופכי בין כלים לאורות? שבהתחלה הכלי הזך יותר הוא מזדקך, ואז אור הנמוך יותר נכנס בראש המדרגה. לאחר מכן הכלי היותר עבה מזדקך, אז אור הנפש שהיה בראש המדרגה יורד למדרגה מתחתיה, והאור הרוח נכנס לראש המדרגה. ולאחר מכן כלי יותר נמוך מזדקך, הנפש יורד אליו, רוח יורד לעליון שלו, ואור הנשמה נכנס בראש המדרגה, עד שאור היחידה נכנס בראש המדרגה. כלומר, ככל שהכלים הנמוכים יותר חסרים, עדיין לא רואים לשימוש במדרגה, האורות הגבוהים חסרים במדרגה. אז על פי זה, אם כלי הקבלה מחוץ למדרגה, אז מה יוצא ירון? מה התוצאה? שאור החוכמה לא יכול להיות במדרגה. עכשיו לא מדבר על חושך. עכשיו, גם אני מדבר במצבים מסוימים שיעיר אור דחסדים במדרגה, אבל כל מדרגה מעכשיו נהפכת להיות חצויה לשניים. כל מדרגה, כלי ההשפעה במדרגה וכלי הקבלה מחוץ למדרגה. נכון? דיברנו על זה אתמול על ההפטרה. כן. זוכרים? כן. בהפטרה אתמול דיברנו שאנחנו רואים ששאול רצה להרוג את דוד. וקינה בו, ויונתן הגן עליו, יהו זה זר אנפין, כנגד אביו, ודוד הוא כנגד האחרון המלכות. לכן יונתן ודוד ביחד זה שם הוויה, לכן הייתה להם אהבה שאינה תלויה בדבר. ויונתן, נתן זה בעצם 500, 10 כפול 50, 50 שערי בינה, הוא בעצם היה משפט השפע הרוחני לבחינה הזו של דוד. לכן זה יהו, זר אנפין, נתן. למה הייתה מחלוקת? אמרנו, בעקבות צמצום ב' כל המדרגות אחר כך חצויות. גם בעולם האצילות כל המדרגות חצויות. גם ספירת הזער, פרצוף הזער הפין בעולם האצילות, גם הוא נחצה. והוא נחצה לזער הפין העליון ולזער הפין התחתון. זער הפין העליון הוא נקרא ישראל, וזר אנפין התחתון הוא נקרא יעקב. כן, הנוקבה של זר אנפין העליון של ישראל נקראת לאה, והנוקבה של זר אנפין התחתון היא נקראת רחל. מובן? הנוקבה לאה היא מלאה בכל הספירות. הנוקבה רחל, יש לנו, טוב, אני אומר גלשתי, אבל למדנו שיש לנו מלכות נגנזה ברדלה, ברשת זה לא הייתי ידע בעתיק יומין. המלכות היא מלכות, המלכות של רחל היא נגנזה, לא משתמשים בעולם הצילות, חוץ מפרצוף עתיק, ששם אין חשש של כישלון, שהוא ראש הכתר של עולם הצילות. הוא נקרא עתיק מלשון, נעתק מהשגה. אז שם כן משתמשים במלכות הזאת, אבל סתם מלכות היא נגנזה. ואכן יש לנו 49 שערים ברחל, במקום 50, כי בעצם גם מלכות מתחלקת לחמש בחינות, כתר, חוכמה, בינה, זר, אנפין, מלכות. כל אחד כולם 10 ספירות, ביחד כמה זה? 50. מלכות זה מלכות נגנזה, כמה שערים יש שם? 49. שאול הוא נמשך, עכשיו מעל החזה בזר אנפין, זה נקרא חסדים מכוסים. חסדים שמכסים על החוכמה ויש להם סיפוק ושלמות בחסדים. ומתחת לחזה, זה נקרא חסדים מגולים. יש שם חסדים בהארת חוכמה.
ואז יש כביכול מחלוקת בין מעל החזה למתחת לחזה. מעל החזה יש המלכות שלמה, לאה היא עכשיו מניקה את החלק שהיא חסרה, אבל הם לא חייבים לגלות את החוכמה. מתחת לחזה רוצים גילוי חוכמה. שאול הוא שורשו מאיפה? דוד הוא בעצם מבני לאה, הוא בעצם מעל מדית קסיה, זאת אומרת הוא שייך למעל החזה, לחסדים מכוסים. ואילו שאול הוא שייך לחסדים מכולים, הוא בני רחל, הוא שייך לחסדים מכולים. הייתה פה מלחמה לשם שמיים, איך צריכה להיות הנהגה של מלכות ישראל, שהשיטה של שאול צריך גילוי החוכמה, ושיטה של דוד זה בעצם לא צריך גילוי חוכמה. וזה שורש המחלוקת. בכל דור יש שני גדולים, שאחד נמכה מאלמא דאיתקסיא, אחד מאלמא דאיתגליא, שבעצם חולקים ביניהם ומקדרגים זה הזה כמו ירובעם ורחבעם וכולי בכל הדורות. איך צריכה להיות הנהגה והמלכות בעם ישראל? רק בגמר התיקון, על ידי תיקונים שנלמד אותם, יהיה ייחוד של שתי המדרגות הללו ביחד, ואז יבוא הכל על מקומו בשלום. אז רואים שכל ההפטרה של אתמול שדיברנו עליה שורשה בצמצום ב', כמעט הכל, צריך להבין טוב לכם שצמצום ב', אני מתעכב עליו הרבה, כי הקבלה, אנחנו מדברים מצמצום ב' והלאה. לכן היום אנחנו לא יכולים להגיד, אני אקבל על מנת להשפיע, כי אמרנו אחרי צמצום ב', אנחנו כבר לא מסוגלים לזה. אנחנו צריכים להגיע למדרגה שאני משפיע על מנת להשפיע, ולא משפיע על מנת לקבל. זה מה שאנחנו, יש לנו את הכוח להתגבר. חוץ מכדי סגולה שהזוהר מספר בהקדמת ספר זוהר על רבי שמעון בר יוחאי, רב אמנון הסבא ורבי אלעזר ועוד, שהצליחו באמת להתגבר על המלכות הזאת שנקראת עפר. אבל אנחנו צריכים, התיקון שלנו להשתדל לעסוק בהשפעה ובתוך שלא לשמע, בא לשמע. בהתחלה הוא משפיע על מנת לקבל מה יוצא לי, או שאני חוזר על החומר, או שאני מקבל כבוד או כסף או לא יודע מה. לאט לאט אדם מזדכך והוא מגיע למצב שהוא רוצה להשפיע בשביל לעשות נחתוך על הבורא. חובה? כן. זה מתבטא ביהושע ומשה? לא נכנס לו לכל הסתת בידי. זה הוא ביקש, נעשו אולי שיעורים מסודרים על התנ"ך. גם אתמול דיברנו על הבחינה של משה, ועד ש... לא רוצה לסתובב בזה עכשיו. זה המילה וזה נראה אחר. לא נכנס עכשיו. מה הזאת? לא מבחינה של סיפור. בוא נמשיך פה. זה איכשהו סטייה לא במקום. בוא נמשיך פה. הוא ביקש, הוא היה יכול לעשות שיעורי תנ"ך מסודר, גם על פי הקבלה. ונראה אחרת. עד שאדם לא ילמד קבלה, הוא לא יבין טוב את הפשט. כבר מה גורם מבינה. אחרת אתה לא מבין. שאול המלך, שהגמרא מעידה לה באיום החבד, שהעצמות שלו לא נרכבו, רקב עצמות קינה, סימן שהוא לא קינה, לא הייתה לו שום קינה, בן שנה, זאת אומרת במולכו, כבן שנה במולכו, מי נקי כמו שאול המלך, מי צדיק כמו שאול המלך. אז מה הוא רודף את דוד, על מה מדובר? לכן צריך להבין את הדברים יותר לעומק. אבל בעזרת השם, אולי נגיע לזה, בלי נדר. טוב, אז נחזור פה לענייננו. אז אם כן, אמרנו שאם כן, אחת צמצום ב', אי אפשר לקבל את אור החוכמה על מנת להשפיע, כי כלי הקבלה מחוץ למדרגה. אחרי צמצום א', עוסקים בחוכמה, ולאחר צמצום ב', עוסקים בחסדים. למה? כי רק כלי השפעה במדרגה, המדרגה חצויה. אז איזה אור מאיר? אור לחסדים בלבד. מובן? אחרי צמצום א' אנחנו מקבלים במדרגה אור החוכמה. אחרי צמצום ב' מדובר לכן רק על חסדים. אתם תראו בעולם הצילות, אנחנו מדברים על חסדים. מוכין שהם חסדים הרבה פעמים. הנה בהמשך, בעולם הצילות לא ממשיכים חוכמה, אלא מתעסקים בחסדים. ולצורך קיום מטרת הבריאה, לעתים הפרסה שחוצה את המדרגה היא נפתחת ונכנס מעט אור דחוכמה.
וכך על ידי הצטברות של טיפין טיפין של חוכמה, יגיעו לגמר התיקון, וזה דומה לצמצום א', ששם יש לבוש של אור חוזר על האור ישר, נכון? ובזכות האור חוזר, המדרגות מקבלות כל פעם מעט אור דחוכמה. נכון? דיברנו על זה הרבה, המשל של האורח, אור ישר מתלבש באור חוזר, וכך הוא מאיר במדרגה, נכון? כך הוא מאיר במדרגה. אז כמו ששם יש לנו מגבלה, אז גם לאחר מכן יש לנו מגבלה שמעט מעט אור דחוכמה נכנס למדרגה. זה אם כן העניין הזה של הארבע חלוקות שנוצרו בעקבות צמצום ב'. נמשיך בסעיף סבר ז'. ואיתם הדברים הוא, כלומר, מה הסיבה לארבע חלוקות הללו? כי מקום עולם אצילות פירושו המקום הראוי להתפשטות אור העליון. הערה קופיים, הבורא יתברך מתגלה רק במקום הכלים דהשפעה של האדם. והיות שבמקום עולם אצילות יש כלים דהשפעה, לכן במקום התגלות הבורא, השם אצילות זה בלשון אצלו. כלומר שמקום זה מחובר בחיבור גמור עם פרצופי הקדושה. אז כיוון שהם כלים דהשפעה, אז לכן שם האור יכול להתפשט. אם כן מקום עולם אצילות זה מקום שהאור יכול להתפשט. ומתוך עליית המלכות המסיימת, שזה המלכות שדיברנו נקודת עולם הזה, למקום בינת דיגוף שנקרא תפארת, שזה נקודת עולם הבא, נמצא שמסתיים שם הפרצוף. אם כן, עכשיו איפה הפרצוף מסתיים, יהושע? בפרסה. ואין הוא יכול לעבור משם ולמטה. הרי שבכל האצילות נסתיים שם בחצי תפארת על החזה. בסדר? הוא כבר ידעת שסיום החדש הזה שנעשה כאן נקרא בשם פרסה. אמרנו פרסה זה בחינה של וילון, שהוא חוצץ בין המקום הראוי להתפשטות האור עליון לבין המקום שלא ראוי להתפשטות האור עליון. כמו הפרוכת שהייתה מבדילה בין קודש הקודשים לבין הקודש. באדם הגשמי, בבהמה, יש לנו את השרפת שהיא מבדילה בין כלי הנשימה, כלי החיות, לבין כלי הקבלה, כבד, קיבה וכו'. אז כנגד זה שם את זה גם בגשמיות. לכן זה נקרא פרסה כמו פריסת וילון, שלפעמים נפתח, לפעמים נסגר. אם כן, הסיום החדש שנעשה כאן נקרא בשם פרסה שמתחת עולם הצילות, כמו שראינו בסרטוט. ובאלו הספירות, שהן למטה מהפרסה, כמו שראינו יש בהן ג' חלוקות. והוא מטעם, כי באמת לא היו צריכים לצאת למטה מהצילות, רק בית הספירות זון דגופה, הנקראות נצחות יסוד מלכות. זון דגופה, הן נקראות נהים. תראו רגע בהערה קופה אין בית. למה הזון, זר הפים ומחות, למה הן נקראות נהים? אז הסיבה כי חגת הם כתר חוכמה בינה דגופה. הרי אמרנו זר הפים קיבל שם מחודש לספירות. כל ספירה כולה מכל החמש ספירות. כל ספירה כוללת בתוכה קטע חוכמה בינה, זר אנפין ומלכות. רק שהספירות האלה בזר אנפין הן מקבלות שם חדש. לגרותה. למה לגרותה? בגלל הפחיתות של זר אנפין. מה הפחיתות? שזה מאיר בו עוד החסדים בלבד. אור הגר לא מאיר בו. לכן, ספירת הכתר נקראת בזר אנפין ירון בשם חסד. וספירת החוכמה נקראת בזר אנפין גבורה. וספירת הבינה נקראת בזר אנפין תפארת. בסדר? אז עכשיו יוצא שיש לנו חסד גבורה תפארת. מה עם נצח עוד יסוד? אז הזון של הגוף הם נקראים נהים, כי נשאר לי נצח הוד יסוד, נכון? אז הם בעצם כנגד זר אנפין ומלכות. לכן הזון של הגוף הם נקראים נהים. Okay. והנה רק הזון נחשבים לכלי קבלה, ולכן רק הם היו צריכים לצאת מבר מהמדרגה, כלומר מחוץ למדרגה.
מה שאין כנח הגעת, הם בחינת מה שהזון נכללו מן הגר, והם כלים להשפעה, נכון? כן. אם כן, יוצא שחסד גבורה תפארת הם כלי השפעה. הם לא כלי קבלה, כי זה בעצם זר אנפין שהוא נכלל מגימל ראשונות, מכתר חוכמה בינה. זה כתר חוכמה בינה של זר אנפין. אז זה לכלי השפעה, תכונת השפעה של כתר, של חוכמה, של בינה. אז השאלה היא, למה חצי תפארת הוא יצא מחוץ למדרגה? אז אם כן, הוא אומר פה בעל הסולם, כי באמת לא היו צריכים לצאת למטה מהצלות רק בית הספירות זונדי גופה, הנקראות נעים. כי מאחר שהסיום נעשה בבינה דה גופה שהוא תפארת, נכון? תפארת זה בינה דה גוף. נמצאים, זוכרים את זה? הרי עכשיו אמרנו שהתפארת של מדרגת זר אנפין שהוא נקרא גוף, איך הוא נקרא, מה הוא בעצם? הוא בינה. רק פה בתפארת הוא קיבל את השם, בזר אנפין הוא קיבל את השם תפארת. אם כן, כי מאחר שהסיום נעשה בבינה וגוף השיעור תפארת, נמצאים רק הזון שלמטה מתפארת, שהם למטה מהסיום, ולא התפארת. אמנם גם חצי תפארת התחתון יצא גם כן למטה מסיום. נראה הערה קע"ג. או בהערה כתבנו, הזון שלמטה מתפארת, מה הם? הם נצח שהוא זר אנפין, והוד שהוא מלכות. מובן, זה זון. מה זה זון? זון דה גופה. מה זה הזון? מה זה זר אנפין של התפארת של הזר אנפין? זה ספירת הנצח. ומה זה המלכות של ספירת זר אנפין? זה ספירת הוד. כן? שנוחסת גבורת תפארת נצח הוד. חסד זה כתר, גבורה זה חוכמה, תפארת זה בינה, אם כן, נצח זה זר אנפין, והוד זה מלכות. אם כן, והטעם הוא, הטעם מדוע חצי ספירת התפארת גם כן יצא לחוץ, אף על פי שהוא, שבעצם היא, בינה, בינה והשפעה, הוא בחינת בינה והשפעה, אז למה הוא יצא מחוץ? והטעם הוא, כי הבינה דה גוף נכללת גם כן מ-10 ספירות כחפזון. בינה דה גוף זה תפארת ששם דיברנו עליה. ומתוך שהזון הללו דה בינה, הם שורשים של הזון דה גוף הכוללים, כמו שהיה באור ישר, נכון? כן. מה היה באור ישר? באור ישר, מה היה? בינה בסופה? יפה מאוד. בינה בסופה ראתה. שבלי אור דה חוכמה היא לא יכולה להתקיים, רק חסדים היא לא יכולה להתקיים, נכון? לכן היא החליטה להמשיך אור דה חוכמה כדי חיותה. אור דה חוכמה כדי חיותה נקרא הערת חוכמה. לכן נולדה ספירת זר אנפין פנים קטנות, חוכמת אדם דה פניו, דהיינו שהוא כולו התפשטות אור דה חסדים עם הערת חוכמה, נכון? אז יצא לנו שורשים. בשורשים של מחשבת הבריאה אנחנו רואים שבינה בסופה, שזה נקרא זת דה בינה, של הספירות התחתונות של בינה, זה נקרא בינה בסופה, הן מולידות את הזון, הן מולידות את הזר אנפין ואת המלכות. מובן? משם זה השורש. אם כן, זה מה שהוא אומר. ומתוך שהזון הללו דה בינה, הם שורשים של הזון דה גוף הכוללים, שנכללו בבינה, הם נחשבים כמוהם. ועל כן יצאו גם מזון דבינה למטה מהפרסת האצילות, ביחד עם מזון הכוללים. ומטעם זה נסתקה ספירת התפארת לרוחבה במקום החזה. מה זה נקרא שהיא נסתקה לרוחבה? רוחב זה חסדים, אורך זה חוכמה. כמו שאנחנו אומרים, זער אנפין שהוא קצר, זאת אומרת, החוכמה אצלו קצרה. יש פרצוף בעולם האצילות נקרא אריך אנפין, שם יש חוכמה מרובה. אז אורך זה חוכמה, רוחב זה חסדים, כמו שהם אומרים, יש לו לב רחב. מה מתכוונים לב רחב? בעל חסד, נכון? אז רוחב זה חסדים. אשר אומר בעל הסולם, בינה נסדקה לרוחבה,
פירושו שמאיר בה רק אור דחסדים, כתוצאה מכך שכלי הקבלה יצאו לחוץ. נכון? אמרנו שכלי הקבלה יצאו לחוץ, מה זה גרם? אור דחוכמה לא יכול להאיר. על פי מה? הכלל? סדר. הם חופרים וכלים לאורות. אז איזה אור מאיר עכשיו לאחר צמצום בין במדרגות? אור דחסדים. וזה נקרא שספירת התפארת נסדקה לרוחבה, שכעת מאיר בה רק אור דחסדים. כי המלכות שעלתה לבינה עומדת שם, ומוציאה גם את הזון דבינה לחוץ, שבין שלישי התפארת שמחזור למטה ציומו. אז אם כן, ההסבר, שכיוון שבין שלישי תפארת, אף על פי שהם בינה דגוף, הם השפעה, אבל כיוון שהם שורשים של הזון, הם שורשים של הכלי קבלה, לכן גם בהם יש שורש של קבלה, לכן גם בהם חל הצמצום, כי גם הם הושפעו מרצונות דקבלה. ועם כל זאת יש הפרש בין בית שלישי תפארת לבין נהים. כי הבית שלישי תפארת שייכים באמת לבינה דגוף, ולא יצאו למטה מסיום הצילות מחמת עצמם, אלא רק מפני שהם שורשי הזון. לכן אין הפגם גדול בהם, כי אין יציאתם מחמת עצמם. זה לא פסול בעצמותם שהם רוצים לעצמם ליהנות ולקבל, אלא הם שורשים של הזון שרוצים לקבל, אז עבורם הם רוצים להמשיך ולקבל. אז זה לא נקרא פגם מחמת עצמם, לכן הפגם שם הוא יותר קטן. ועל כן הם נבדלו מהנהים ונעשו לעולם בפני עצמו, והוא נקרא עולם הבריאה. כי אמרנו, העולמות נבראו על פי החסרונות, נוצר מקום לתיקונים. החיסרון של הזד בינה של גוף הוא הרבה יותר קטן מאשר של הזון עצמם, כי הם רק שורשים של רצונות לקבל, הם בעצמותם לא רוצים לקבל, לעצמם הם לא רוצים לקבל. אז כיוון שזה חיסרון זך יותר, דק יותר, לכן הוא נבדל, נוצר ממנו החביקה עולם בפני עצמו. איזה עולם? עולם הבריאה. מובן? אם לא אפשר לעזור. רגע, אז לא הנהים היה צריך להיות מזה עולם הבריאה? כי החיסרון יותר גדול. לא, תראה, בעמוד 191, מה שהחסרת יש שם. תראו בהערה, קופה עיני. הצמצום ב' היה בנקודות סג, מחצי התפארת ולמטה. מכאן ואילך, המדרגות הרוחניות יוצאות על פי צמצום ב', מובן? נכון? כל המדרגות הרוחניות מעכשיו יוצאות מהשלב הזה של צמצום ב', על פי צמצום ב'. במדרגה שהיא בחינת ראש, יש אם כן איזשהו הבדל בין ראש לבין גוף. ראש המדרגה לגוף המדרגה. במדרגה שהיא בחינת ראש, נבחן שהמלכות המזדווגת עלתה לנקווה עיניים, כיוון שהיא מסדרת את עצמה לפי צורכי התחתונים, וגולגלת ועיניים נשארו במדרגה ואחת יצאו מחוץ למדרגה. בראש המדרגה אנחנו מכנים את חמש הספירות שהם שורשי כלים, בשם כתר נקרא גולגלת, חוכמה נקרא עיניים, ובינה נקראת אוזן, זרנפין נקרא חותם, מלכות נקראת פה. מובן? כן. אז אנחנו אומרים שגולגלת ועיניים במדרגה, כן. אחת מחוץ למדרגה, מכאן אני מדבר על מדרגת ראש, על ראש המדרגה. כן. שם הכינויים הללו. במדרגה שהיא גוף, נבחן שמלכות המסיימת, אז שימו לב, שם בראש המדרגה, מלכות המזדווגת עלתה לנקווה עיניים, לנקבה של החוכמה, לנקבה של העיניים, שזה בעצם חציית מדרגת הבינה, חציית מדרגת האוזן של הראש. זה מלכות המזדווגת, פה דראש. ואילו במדרגה שהיא גוף, נבחן שמלכות המסיימת היא עלתה לתפארת שהיא בינה דגוף, ולכן תנהים יצאו מחוץ למדרגה. שם אני קורא לספירות בשם הספירות עצמן במדרגת הגוף.
אם כן, במדרגת ראש, אני מכנה את זה גולגלת הביניים והחר, במדרגת גוף, קורא לזה בשמות הספירות, כחר פתום. בסדר? שימו לב, הנקודה המרכזית בצמצום ב' שמלכות העולם הזה עלתה לנקודת העולם הבא. מה זה נקודת העולם הבא? ספירת הבינה. נכון? נקודת העולם הזה, מה זה? מלכות, מבחינת ד' וזה יצר סיום חדש בעולמות. לפני שעה לצמצום ב' למלכות היה רק רצון לקבל חוכמה, ועל בחינה ד' זו של הרצון לקבל חוכמה להנות חל הצמצום, צמצום א'. אור לחסדים בלבד לא נתן סיפוק. הם רצו חוכמה, המלכות רוצה חוכמה. אור לחסדים לא נותן סיפוק, היא בחיסרון, היא רוצה חוכמה. מובן? זה התכונה של צמצום א'. למטה מטבור זה מקום נהי, נצח הוד, יסוד, מקום חסדים, אבל מה למדנו? כדי שיש סיפוק מה היה צריך? אור לחסדים, נערת חוכמה. אין רק אור לחסדים, צריך גם נערת חוכמה, אחרת אין שום סיפוק. לאחר צמצום ב' מלכות נהפכה להיות ממותקת בבינה. מלכות שעלתה לבינה, היא נכללה מבינה, היא קיבלה לתוכה איזה שם ניצוצי השפעה, כן. עם תכונה חדשה של השפעה. וזה השורש לכך שעולם הניקודים יוצא עם תיקון קווים של בין התלבשות כחפץ חסד, ואנו שאפשר לקבל שלמות על ידי השפעה בלבד, על ידי שמאיר אור דחסדים בלבד ללא הערת חוכמה. מה זה עכשיו התיקון קווים? זה לא המקום עוד להסביר, למדנו את זה כל החודש, אבל לא פה בשיעור. אבל הנקודה היא שלאחר צמצום ב' אז יש מלכות ממותקת. מלכות הזו שהיא ממותקת יכולה להגיע למצב של שלמות על ידי השפעה בלבד, על ידי אור דחסדים בלי הערת חוכמה. מובן? זה הנקודה המרכזית בצמצום ב', מלכות התמתקה, יש לה סיפוק גם עם חסדים, גם כשאין הערת חוכמה, כי היא נהייתה יותר ממותקת, יותר עם ניצוצי השפעה. המסע של מלכות לצמצום א' זה מסע של עוביות, שמלכות רוצה ומתגברת ודוחה את האור דחוכמה כדי שלא לקבל אותו על מנת לקבל. המסע של מלכות לצמצום ב' הוא מבוסס לא על אוביות, אלא על תכונת כלים של השג, שבינה אומרת, אני לא רוצה חוכמה, אני רוצה בחסדים. מה ראינו בבינה דור ישר? בינה דור ישר מה? היא רצתה רק חסדים, מה שיש נותנת למלך, היא רבה עוד לחסדים. יש לה חוכמה, אבל היא מעדיפה את החסדים על החוכמה. נכון? כן. אם כן, זה תכונת בינה, היא בוחרת בחסדים. עכשיו, זה מסע של בינה. זאת אומרת, כי תמיד מדובר על המלכות, או מלכות לבינה אומרת שהיא לא רוצה חוכמה, היא בוחרת בחסדים. זאת אומרת, זה מצב אחר. בצמצום א', מלכות של צמצום א', רוצה חוכמה ומתגברת ודוחה את החוכמה. המסך של מלכות של צמצום ב' אומר, אני בוחרת בחסדים, אני רוצה בחסדים. נמצא שבצמצום ב' מלכות נהפכה להיות ממותקת בבינה, וזה גורם לכך שמיר אור דחסדים במקום אצילות. אז במקום אצילות שראינו בטבלה, מיר שם אור דחסדים, בעקבות זה שמלכות התמתקה, היא יכולה עכשיו להסתפק בחסדים. זה המיתוק שהיא קיבלה. כן, אנחנו בסעיף סמכת. גם הזון בגוף הנקרא, כמו שאמרנו, נהים, נתחלקו גם כן, או הנקראים. הנקראים נהים, נתחלקו גם כן לבית בחינות. כי המלכות, להיותה בחינת נוקבה, נמצאת, הפגם שלה יותר קשה,
והיא נעשית למקום עולה בעשייה. והזרנפין, שהוא הנהי של הזרנפין, הוא נעשה לעולם יצירה, למעלה מעולם עשייה. למה? כי הפגם שלו יותר קל. אז לפי גודל הפגם, שהוא לפי גודל הרצון לקבל, אז אנחנו עושים את החלוקה של העולמות. בסדר? אז תראו עוד פעם את הטבלה. בעמוד 91, כמו שאנחנו רואים, כלי ההשפעה זה מקום עולם הצילות, שעכשיו נעיר שם חסדים בעקבות צמצום ב'. כלי הקבלה מתחלקים. הבית שלישי תפארת שהם השורשים של הזאת, הפגם הוא לא בעצמותם, לכן הוא נהפך להיות מקום עולם הבריאה. נהי, שזה זר אנפין, אז הוא לא עצם הרצון לקבל, אז לכן הפגם שלו יותר גדול מבית שלישי תפארת, אבל עדיין הוא יותר קטן מהפגם של מלכות, לכן הוא מקום עולם היצירה. מלכות, ששם הפגם הוא הגדול ביותר, הוא נהפך להיות מקום עולם העשייה. והנה נדבר איך נחלק פרצוף הנקודות ישג בסיבת הצמצום ב' ונעשה מקום לדלת עולמות הצילות בלי יצירה עשייה, אשר הקטר חוכמה בינה חסד גבורת תפארת עד החזה שבו נעשה מקום לעולם הצילות, וחצי תפארת התחתון שמחזה עד סיום התפארת נעשה למקום לעולם הבריאה, ונהי שבו לעולם היצירה, והמלכות שלו לעולם העשייה. ומקומה מתחיל מנקודת הטבור דאק ומסתיים ממה לנקודת עולם הזה, דאנו עד סיום רגליו דאק, שהוא סוף שיעור הדבשת פרצוף, נקודה נסג, לפרצוף גולגת הדאק. וכן, כמו שאמרנו, עד מעל לנקודה לעולם הזה. תראו בהערה למטה, כשמשתמשים בהשפעה יש שכר, כי אז אפשר להמשיך אורד החסדים, ובהמשך גם הערת חוכמה. כשמשתמשים בכלי קבלה זה עונש, כי אז זה חל צמצום, ולכן יש חושך, לא מאיר אור. נמצא שצמצום ב' הוא השורש לשכר ועונש. כשמשתמשים בכלי השפעה יש שכר, משתמשים בכלי קבלה הם מחוץ למדרגה, ואז יש עונש. וכמו שאמרנו, יש ג' מדרגות בשיעור הפגם. א' זה זון דבינה, שם השורש לזון, שהרצון לקבל שלהם הוא עבור, צריך להגיד, הבנים, ולא לצורך עצמם, ולכן כאן הפגם הקטן ביותר, ולכן הם נבחנים למקום עולם הבריאה, מלשון לבר במדרגה. בריאה זה לשון לחוץ, לבר. לבר במדרגה, זאת אומרת שבכל זאת הם יצאו מחוץ למדרגה. מובן? זה מובן או לא? כן, כן. עוד פעם, זון דבינה, אז אמרנו, הרצון לקבל הוא עבור הבנים ולא עבור עצמם, לכן הפגם יותר קטן. והם נבחנים למקום עולם הבריאה, ובריאה זה מלשון לבר במדרגה. שגם מקום עולם הבריאה הוא יצא מחוץ עולם הצילות, מחוץ למדרגה. זר אנפין, שהוא הזכר, שם הפגם קטן יותר מנקבה. ולכן, בכל זאת, זר אנפין זה איזושהי תכונה של השפעה. ולכן הוא נבחן למקום עולם היצירה מלשון צורה. שם הגבול של הפרסה ניכר. זאת אומרת, שם כבר יש צורה לגבול של הפרסה, היא מקבלת צורה. מלכות, שהיא הנקבה, שם הפגם הגדול ביותר. ולאבחן, היא נבחנת למקום עולם העשייה מלשון מעשה, שצריך התגברות גדולה כדי שישאיר שם אור, צריך מעשה גדול כדי שיבוא ויאיר שם האור. טוב, אנחנו נעצור פה, תחזרו על זה, שבוע הבא, בלי נדר. נתחיל בעצם בסיכום שעשינו פה, עם חזרה וקצת ביאור.